היי, אני אוסי לוי, ממציאת הסליק. בסרטון זה אני רוצה לדבר על החוט המושכל במכשיר הסליק. לתת הסברים, הדגמות וטיפים שיעזרו לכם לשימוש במכשיר. החוט שצירפתי לשימוש במכשיר הסליק הוא חוט שנטבע במיוחד לשימוש במכשיר. האתגר שעמד בפניי בתהליך פיתוח הסליק היה לטוות חוט חזק במיוחד ודק מאוד. שני דברים שלכאורה מנוגדים אחד לשני. החוטים הדקים מן הסתם נקראים מהר יותר, והאבים אומנם לא נקראים כל כך מהר, אבל גם לא מסירים שיער היטיב. ולכן בתהליך הפיתוח היה עלינו ליצור חוט דק במיוחד וחזק במיוחד. אם אני לוקחת חוט חדש מאריזת החוטים ומנסה לקרוע אותו בכל כוחי, אני לא אצליח. ולמרות שהוא דק, הוא מאוד מאוד חזק. כמובן שזה יחסית לאובי שלו. החוטים מגיעים בקסטה עגולה וכל חוט מלופף על חתיכת פלסטיקה מיועדת לכך. החוט מגיע באורך מסוים עם שני חרוזים בצידיו. חרוזים אלו מסייעים בהשחלה למכשיר. אז בואי נראה כיצד משחילים את החוט במכשיר הסליק. לסליק שתי זרועות עיקריות, זרוע ימנית וזרוע שמאלית. בקצה אחד של כל זרוע יש תושבת מיוחדת לחרוז, ובקצה השני של כל זרוע יש ידית לחיצה. בקצה ידית הלחיצה יש תעלה קטנה שבה יעבור החוט. שתי הזרועות מחוברות בשני כפתורים. כפתור גדול מצד אחד ומן הצד השני כפתור קטן. באמצע בין שתי הזרועות יש קפיץ מתכת. עכשיו בואי נתחיל בהשחלה. הציבי את הסליק כך שאת מביטה בכפתור הקטן ושתי הזרועות נמצאות לאורך. אני תמיד מתחילה את ההשחלה בצד שמאל, אבל למעשה אין חשיבות לצד שמתחילים, זה רק עניין של נוחות. אז למי שיותר נוח להתחיל בצד ימין, יכולה לעשות את זה בלי שום בעיה. בקצה הזרוע השמאלית, בחלק החיצוני, ישנה התושבת המותאמת בדיוק לחרוז שנמצא בקצה החוט. אני מכניסה את החרוז לתושבת שלו מבחוץ כלפי פנים, ומוציאה את החוט באמצע בין שתי הזרועות. מושכת את החוט לאורך כל הזרוע השמאלית עד לידית שבקצה השני של אותה זרוע. בקצה הידית ישנה תעלה קטנה, אני מעבירה את החוט בתעלה מבחוץ כלפי פנים, משם משחילה את החוט בלולאה נמצאת בקצה קפיץ המתכת, משם אני עוברת לידית של הזרוע הימינית. פה חשוב לשים לב שאני בינתיים לא מעבירה את החוט בתעלה שמיועדת לו, אלא מניחה אותו באמצע דופן הידית, לעת עתה, ואז ממשיכה עם החוט, מניחה אותו על החוט שכבר מתוח בידית השמאלית. כאן אני נעזרת באצבע שאוחזת בידית השמאלית לתפיסת החוט, ובשתי אצבעות של היד השנייה תופסת את החוט מתחת לחוט שמתוח בשמאלית, חוזרת על הפעולה 4 פעמים. אין לוותר על היפוף החוט 4 פעמים. הליפוף הזה הוא מה שילכוד את השיער מאוחר יותר ויסיר שיער. פנו אליי מספר משתמשות שסיפרו לי שבגלל שהיה להם קצת קשה להשחיל את החוט, הם ויתרו על הליפוף והמכשיר לא יסיר שיער. אז בוודאי שהוא לא יסיר שיער. אם אין לכם את החלק המלופף, הוא פשוט לא יכול לתפוס שיער. בשלב זה אני מותחת את החוט בעדינות. ומזיזה אותו מצד לצד, בדיוק כמו שמעדקים חגורה. הקפיץ, שכבר החוט מושחל בו, נמתח מעט, וכאילו מעריך את החוט ומאפשר לי לקחת אותו מהאמצע בין שתי הזרועות כלפי חוץ, לתושבת הנמצאת בחלקה החיצוני של הזרוע הימנית. אני ממקמת את החרוז בתוך התושבת בזרוע הימנית, ואז אנחנו מגיעים לשלב האחרון של ההשחלה. את זוכרת? שבידית הימנית לא הכנסנו את החוט לתעלה המיועדת לו. עכשיו אנחנו עושים את זה. אנחנו מגלגלים את החוט בעדינות עד שהוא נכנס לתעלה של הידית הימנית, וזהו, החוט מושחל. בכדי לבדוק את זה, לחצי על הידיות ושחררי. החלק המלופף של החוט עובר מצד לצד, וזהו הסימן שהחוט מושחל נכון והסליק מוכן לעבודה. הנה מספר טיפים חשובים ומועילים. על הסליק מושחל חוט כשאת מקבלת אותו, וניתן להתחיל לעבוד איתו מיד. אבל שימי לב, החוט המושחל על המכשיר מיועד בעיקר בכדי שתוכלי לראות כיצד הוא מושחל, בכדי להקל עלייך את ההשחלה של החוטים הבאים.
חוט זה נמצא על המכשיר מספר חודשים עד שהוא מגיע אלייך, והוא עלול לאבד מהאלסטיות שלו, ולהיקרע מהר יותר. אם זה קורה לך, הוציאי חוט חדש מאריזת החוטים, והשחילי אותו במקום החוט שנקרע. כל עוד החוט לא נקרע, גם אם עבדת איתו הרבה, את יכולה להמשיך ולהסיר שיער איתו. אם החוט מתרופף מעט, הרעיון הוא לקצר אותו בחזרה. ובכדי לעשות את זה, את יכולה להוציא אותו מהסליק, לקשור קשר קטן צמוד לאחד החרוזים. חשוב להקפיד שהקשר יהיה צמוד לחרוז בכדי שלא יפריע לפעולת המכשיר, ולהשחיל בחזרה את החוט. במקרה והחוט עדיין רופף, את יכולה לעשות שני קשרים באותו צד, או קשר בכל צד. אם החוט מאוד רפוי, את יכולה להסיר אותו מהסליק, לקפל אותו לשניים, כך ששני החרוזים נוגעים אחד בשני, ולעשות קשר קטן בצד השני. כאשר תשחילי את החוט בחזרה, הקשר יהיה באזור הקפיץ ולא יפריע לפעולת המכשיר. אם את מסירה שיער לעתים רחוקות, אני ממליצה להוציא את החוט אחרי כל שימוש, ללפף אותו חזרה על הפלסטיק שמיועד לו, ולהכניס לקסטת את החוטים, ולשמור עד לשימוש הבא. חוט שנמצא הרבה זמן על הסליק, יכול לאבד מהאלסטיות שלו, ובעקבות כך, להיקרע כאשר תנסי להשתמש בו שוב. כאשר את רוצה לרכוש חוטים נוספים, ההמלצה שלי היא לרכוש את אחת החבילות עם הכמות היותר גדולה של חוטים. לחוט אין תאריך תפוגה, כך שאין בעיה שהחוטים יישארו אצלך זמן רב, והחבילות הגדולות יותר של החוטים פשוט משתלמות יותר. הגענו לסוף הסרטון. אני מקווה שעכשיו את מבינה הרבה יותר על החוט, ובעזרת הטיפים שנתתי לך תוכלי למקסם את השימוש בסליק. אם יש לך שאלות או הערות, את מוזמנת להגיב בתחתית העמוד, ואני מבטיחה להתייחס באופן אישי לכל תגובה. ואם עדיין לא הצטרפת למועדון מחוברות בחוט עם אוסי לוי, יש לך הזדמנות לעשות את זה עכשיו. הכניסי את שמך וכתוב את האימייל שלך בתיבה הנמצאת בעמוד הזה, ואת איתנו. כך תוכלי לקבל ממני עוד סרטוני הדרכה וטיפים לשימוש בסליק, וגם סרטונים בנושאי הטיפוח השונים. אז להתראות בסרטון הבא שלי.